ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לגרילה, בית הספר שלי, אני אוהב ציון, אני שמח להכיר אתכם. אנחנו יוצאים עכשיו לחצי שנה בערך של מסע, שבו נעבור על הרבה הרבה נושאים. מה שנעשה עכשיו, וגם הערה קטנה להתחלה, נמצאים איתנו פה שתי אנשים שכל שאלה לא במקום, בעייתית עבורם. יש פה מתורגמנית, אסור להפריע לה. אני גם ADHD, OCD, כל הבלגנים ביחד. מינימום הפרעות, מקסימום קשב, הכל ירוץ ברמה מאוד מאוד גבוהה. הקורס פה מתנהל 350 קמ"ש. מי שלא ב-350 קמ"ש, it's a problem. פשוט שיבוא לשאול אותי איך עושים את זה ואני אתדרך אותו. לומדים פה כל קורס, טונות חומר, צריך לחזור בבית ולהוציא לפועל. זה הרבה עבודה שבצידה יש שכר מהחלל. המטרה שלנו פה לצאת בסופו של יום מפתחי אתרים ברמה מאוד מאוד גבוהה, שנוכל לפתח כל אתר שלקוח ירצה או שאנחנו נרצה, אם זה פרויקט שלנו, חנות, פורטל, הרבה מאוד דברים, עוד נעבור אותו על כל הסילבוס. אבל המטרה של הקורס היא לצאת מפתחי אתרים ברמה מאוד מאוד גבוהה, בין אם זה שימוש במערכת וורדפרס, שהיא כיום מערכת בניית האתרים הנפוצה בעולם, ששולטת על מעל 30% מהאתרים בעולם, ובין אם בקוד, נלמד פה 3 שפות קוד, ועוד כמה ספריות של קוד, עוד מעט נעבור על אחד מהם. 15 שיעורים זה וורדפרס, 15 שיעורים זה קוד. מי שילמד את כל מה שאני מלמד ויוציא לפועל את כל מה שאני אומר, מצבו יהיה מאוד מאוד טוב בסוף הקורס. מי שרוצה ללכת לחברת הייטק, אנחנו נשדך אותו לחברות הייטק בכל הארץ. כמובן, מי שיעמוד בכל התנאים ונראה שהוא מבין עניין, מי שרוצה להיות פרילנס כבר מעוד כמה שיעורים, יכול להתחיל לקבל לקוחות. עד לפה שאלות? קבוצת הוואטסאפ היא רק אדמיניסטרציה. קבוצת הפייסבוק היא דיונים. יש פה למטה, את הקומה למטה, זה משרדים שלכם לאורך כל הקורס. מי שרוצה יכול לבוא בבוקר, לעבוד, להיפגש עם לקוחות. מי שרוצה שיעור פרטי ממני צריך לתאם את זה. אני פה. אני לא פנוי, אני בן אדם מאוד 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 עסוק. כל אבל מי שרוצה שיעור פרטי צריך לתאם ויקבל אותו, זה לא עולה כסף ולא כלום, רק עניין של לתאם. שאלות עד לפה? אין? מעולה. אז אנחנו מתחילים לעבור על הסילבוס. נסיים לעבור על הסילבוס, נצא להפסקה, ונעשה היום את המטלה של השיעור הראשון. שזה בעצם הקמה של 10 של הקמת סביבת פיתוח בענן והקמת 10 אפליקציות וורדפרס בשרת, שהם ילוו אותנו ב-15, כל הקורס בעצם זה 10 פרויקטים שניצור, אם זה חנויות, אם זה פורטלים, אם זה אתרי תדמית, אם זה עוד הרבה דברים שעכשיו לא כדאי לבזבז עליהם את הזמן. זה מה שנעשה היום בשיעור, הקמת סביבת פיתוח בענן והתקנת 10 אפליקציות וורדפרס, כדי שכל הקורס נתחיל לעבוד עליהם. אז כמו שאתם רואים בסילבוס, היום נעשה היכרות עם כל העולם הזה ופתיחת סביבת פיתוח בענן, שזה אומר שרת וירטואלי. אתרים יושבים בתוך שרת. מה זה שרת? מחשב. הם יושבים על המחשב שזמין להרבה אנשים, לא מחשב פרטי שלנו, מחשב חזק מאוד. נקים היום אחד, כל אחד, יהיה לו את הסביבת פיתוח שלו, ושם נעשה באמת המון המון דברים. אחרי שנפתח את השרת, נתקין וורדפרסים, שהיא מערכת ניהול התוכן שתלווה את כל הקורס הזה. 30% מהאתרים בעולם מפותחים עליה, ולמעשה בקריירה שלכם 99% ממי שיפנה לכם לבנות אתר או שתקן לו את האתר, זה יהיה אתר בוורדפרס. בין אם זה בארץ או בין אם זה בחול. זה הנושא שבית הספר
רובו מתעסק בו, וורדפרס, אנחנו מובילים את המגמה הזאת בארץ, ואם מותר לי לעוף על עצמי, אני בין המומחים הכי גדולים בארץ למערכת הזאת, בטח ללמד אותה. יש לנו פה בתוכנה שפיתחנו אתרים לבנקים בארץ, לחברות הייטק גדולות בעולם וכל מיני פורטלים, ויש לנו סטארט-אפ פה בתוכנה שאנחנו מעלים, שהוא סביב עולם הוורדפרס, הוא תוסף לוורדפרס, שגם נכיר לכם אותו עם הזמן. עם התקדמות השיעורים אנחנו נעבור להכיר את עולם התבניות והתוספים. וורדפרס היא מערכת ששתי הדברים שהכי מרחיבים אותם היא עולם התוספים והתבניות שלהם. אם זה לא ברור לכם, זה לא אמור להיות ברור לכם ב-100%, אתם רק שומעים את הראשי פרקים של הקורס. אחרי זה מתחיל לפתח דפי נחיתה. מדפי נחיתה נתקדם לאתרי פארלקס ומיני סייטים. אחרי זה פיתוח אתרי תדמית ופורטלי תוכן, ולאחרי זה פיתוח חנויות וירטואליות, שזה נושא שנתעמק בו, כי חנויות וירטואליות יש להם 1.5 מיליון אפיונים לכל חנות, כל חנות יש לה את הדרישות שלה, ונצטרך לתת מענה להרבה מאוד דרישות של לקוחות, נכון? שיעור עשירי התעסק בניהול ומעבר על כל סביבת הפיתוח שאנחנו היום מקימים. זאת אומרת, היום אנחנו מקימים אותה, אבל רק בשיעור עשירי נרד לעומק שלה. אין צורך להתעמק בה בהתחלה. בהתחלה נתעמק בוורדפרס, ובשיעור עשירי נעבור סדנה של ניהול שרתים וירטואליים. אחרי זה, כמו שאתם רואים, ארבעת המפגשים הבאים מתעסקים בעיצוב לאינטרנט, בין אם זה עיצוב אתרים, בין אם זה פוטושופ, או בין אם זה עיצוב לסושיאל מדיה, או כל מה שנצטרך, באנרים, סליידרים. יש להם שאלות? הכל מובן? וואלה, זה נס. אני מבסוט. ואחרי, כמו שאתם רואים, בשיעור 14 מסיימים עם הפוטושופ, מתחיל היכרות עם הפרוטוקול שנקרא HTTP, שאחראי על בעצם כל התקשורת בין האתרים והאנשים בעולם, בעצם התקשורת בדפדפן. כל מה שאנחנו מתעסקים פה זה דפדפן. אנחנו מתמחים על הדפדפן משיעור 15, לומדים שפה שנקראת HTML5, שהיא השפה שאחראית על התוכן. זה לא שפת תכנות. עוד שפה שנקראת CSS בגרסה 3, שהיא השפה שאחראית על העיצוב של האינטרנט. זה גם לא שפת תכנות. לאחרי שתי הנושאים האלה אנחנו נלמד ספרייה שנקראת Bootstrap, שזה Front-end framework הכי נפוץ בעולם לפיתוח רספונסיבי לאינטרנט, שאת לא צריכה לכתוב יותר מדי קוד, ואת יכולה לפתח אתרים בצורה רספונסיבית, כי את משתמשת בגריד או מערכת שמישהו בנה שהיא באופן סורס, והיא כבר כתיבה אחת בכתיבה אחת, זה מתאים את עצמו לטלפונים ולטאבלטים באופן אוטומטי, אבל זה היה סתם תיאור להסביר לך את זה, וכשנגיע לקוד זה יהיה לך הרבה יותר ברור. ומשיעור 20 עד 30 אנחנו לומדים JavaScript, את השפה, זה שפת תכנות שמאוד, יש לה איזה 30 שנה בעולם לפחות, אבל היום העולם גילה אותה מחדש, ובעצם כל האינטרנט זה JavaScript, כל הדפדפן זה JavaScript, ואנחנו נצטרך להתמחות בשפה הזאת. את השפה הזאת אפשר ללמוד 30 שנה, אז מה נספיק בעשרה מפגשים? מה שצריך לפיתוח אתרים. יש לה מיליון אספקטים. יש להם אספקטים של אלגוריתמיקה, של ויזואליזציה, של image processing. אנחנו נוגעים רק מה שקשור לפיתוח אתרים בג'אבה סקריפט.
שאלות עד לפה? על כל שעה בכיתה בערך צריך להשקיע עוד שעה בבית. מי שלא תעשה את המינימום הזה לא יצליח לעמוד בחומר, יש הרבה עבודה. תארו לכם שעוד 10 מפגשים, שזה 10 שבועות, שזה חודשיים, צריכים להיות לכם 10 אתרים מהחלל. זה לא יקרה בכיתה. זה יקרה בבית. תמצאו את הזמן. הדרך שבניתי את הקורס היא דרך שתבטיח שעוד חודשיים תוכלו לבוא לאנשים ולהגיד להם, תנו לי 20,000 שקל, אני בונה לכם אתר. כולה עוד חודשיים. זה תלוי במאמץ שלכם. זה לא קורה לכל התלמידים. זה הרבה קשור לביטחון עצמי שלכם וליכולת שלכם להכיל את העולם החדש הזה שאנחנו נכנסים לתוכו. מי שעם רקע יותר קל לו, מי שבלי רקע פחות קל לו או יותר קשה לו, אני פה לתמוך. רוב העבודה שגורמת לתלמידים שלי להצליח זה לא החומר שאני מעביר, זה האסטרטגיה שאני נותן להם איך לקדם את עצמם או בתור פרילנסרים או במיזמים שלהם. אז מה שאתם צריכים לעשות זה כל הזמן להתייעץ איתי. אספר לכם שהיום בבוקר לימדתי ותלמידה שלי באה ואמרה לי, נתנה לי אינפוט מאוד מאוד חזק על התנהלות הקורס, ואני לוקח את זה גם לעכשיו ואומר לכם, יש פה עוד 10 מפגשים, כל אחד צריך להגיש 10 אתרים. מי שבא לפה וחושב שזה חוק סריגה, it's a fucking problem. כי אני לא יכול להתעכב, יש פה טונות חומר, מרוכז סירופ. בבית מוסיפים מים ושותים תמיץ. שאלות עד לפה? יש לי עוד משהו שאני רוצה להגיד? אתם רוצים לשאול משהו על הבית ספר? ברור, בטירוף. מה אתה שואל בלי רקע? אתה אמרת לי שיש לך חנויות באיבה, מה אתה מסתכלת עליי? יש לי חנויות באיבה, אבל זה לא רקע, אתרים. לא משנה. אתה יודע את העולם הזה, אתה יודע מה זה אינטרנט, אתה יודע מה זה אימייל, זה מה שצריך. ושכל. יש? אז מה אתה דואג? כן, הרבנית מהחלל שלה? אז קודם כל אני אפסיק את הלייב, שיהיה לכם בהצלחה.